הגמרא אומרת, תדע לך על הפסוק, כי חינה מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף. אומרת הגמרא, מה זה כי חינה מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף? תראו כמה זה מפחיד. אומרת הגמרא, דע לך, מפחיד, פירוש של רשי, תראו מה רשי אומר, מה זה כי חינה מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף? אומרת הגמרא, אפילו צרי העין, אפילו העופות מכירים בצרי העין. מה שאתה אומרת? מסביר רשי, שמעו מה רשי, במסכת שבת. מה פשט? אומר רשי, מה זה כי חינה מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף שאפילו עופות מכירים בצרי העין? אומר רשי, הציידים של העופות שמים רשת לצוד את העופות והם שמים דורה. העוף מלמעלה מזהה שהדורה הזאת של אחד קמצן צר עין. אומר רשי, חינה מזורה הרשת, חבל על הרשת ועל הזמן שלכם, הם לא יבואו לאכול. למה? הם יודעים שאתה קמצן, הם לא באים לאכול ואתה לא תצוד אפילו עוף אחד. אתם מבינים מה אמרתי לכם? פחד אימים, פחד אימים. עוף מזהה אם אתה כמו כמון. עוף מסתכל עליו, זה קמצן, אל תלכו שם. אל תלכו שם.